רוצים ללמוד יחד את הסוגיה שדנים וידונו עוד הרבה, מה היחס לתואר הנשק. מקובל שמתוך הבתי מדרש שלנו אנחנו הכי קיצוניים לכסח, ליישר, לגמור עם זה, ומי שטיפה מדבר על תואר הנשק אז הוא אין פוסקים כמוהו, והוא סימן שהוא מושפע מהעיתונות, סימן שהוא מודרני ושמאלני בתחפושת. ואנחנו צריכים ללמוד את הסוגיה טוב ולראות שחז"ל לא התייחסו כך בכלל. וירא יעקב מאוד ויצר לו, כשהוא נכנס למלחמה, זה היה מתוך יראה גדולה, שמא יהרוג, מה בגדיר אם יהרוג? שמא יהרוג, זה לא פשוט, מה, זה מסור נפש, אכפת לך, פייטר, תיהרג, חלילה, ותהרוג, מצווה, ויהיה טהרה, אבל הוא פחד, ואת זה אנחנו צריכים ללמוד טוב, ממה נבע הפחד, ומה אפשר לדלות מחז"ל, יחס שלהם לכל הכוחניות וכל העוצמה הטכנולוגית שאנחנו יודעים לבד שאותנו זה מלהיב. כיפת ברזל זה פשוט, זה מעין יד מן השמיים שלוקח את הקסם ומחזיר, וזה כל כך יפה. אבל זה הצד החומרי, מה זה אכפת לנו? אז נלמד את סוגיה דרך באר שבע, העיר באר שבע. ידוע שפעמיים בתורה כתוב שלמה זה נקרא באר שבע, אצל הברית הראשונה שהייתה עם אבימלך ואברהם, כתוב ביום הקט, ושם אנחנו חושבים שזה נקרא באר שבע, המקום שכרתו ברית אבימלך ואברהם, אבל זה לא רק השם השבועה, לכאורה זה גם השם שבע כבשות, ויאמר כי את שבע כבשות תיקח מידי בעבור תהיה לי לידה, כי חפרתי את הבאר הזאת. מה היה שם בדיוק? זה סיפור בארות מהדורה ראשונה, שהיה ראי בעת ראי, יש לכם חומש כפה לכפת, ויאמר אבי מלך, אני רואה שאתה מצליח, בוא נעשה ברית, ויאמר אברהם, אני מוכן. הוכיח אברהם את אבי מלך, אברהם אומר לו שיש בעיה, אתם גוזלים מאיתנו. הוא לא לוקח את זה חזרה, הוא לא אלים, הוא לא כוחני, הוא אומר שיש בעיה, בוא נדבר על זה. היום רבי מלך לא יודעת מי עשה את הדבר הזה, מכחיש, הודעה לאום. ופעם ראשונה שאני שומע, מתאמן. וכך אברהם אומר, בסדר, ככה בוא נעשה ברית. ויצא אברהם את שבע כבשות אצלנו בדהן. היום רבי מלך, מה זה המתנה הזאת? אומרת שבע כבשות תיקח מידי, אני רוצה לשלם לך, וזה מעין הבעת אות לברית ולידידות בעבור תהיה לי לידה כי חברתי את הבאר הזאת. קצת מתרפס, על כן קרה המקום הוא באר שבע. מה היינו מצפים איך לגמור את המשפט? למה זה נקרא באר שבע? השם שבע כבשות, ולא, כתוב כי שם נשברו שניהם. ואילו בפרשת שבוע, בפרשת תולדות, ונסתכל שם, ובפרק כ"ו, אחרי העצמה הכלכלית טכנולוגית, לא יאומן מה שנעשה בתחום החקלאות, פרק כ"ו י"ב, בישראל יתחת בארץ ההיא, והמצא בשנה היא 100 שערים. ברכה עצומה, ויגדל האיש, הוא נהיה למעצמה, הלך הלוך וגדל עד, כי גדל מאוד, זה אימפריה, האימפריה של יצחק אבינו, אילו מקנה צאן, מקנה בקר, עבודה רבה, וקנו אותו פלישתים, כל הבירות שחברו עבדי אביו ימי אברהם אביו, סיפרו פלישתים, והם הלום עפר, והם אבי מלך ליצחק, לך מעמנו, כי יצרת ממנו עוד, הלך משם יצחק, וישב יצחק ויחפור את בירות המים, שחפרו ממי אברהם אביו. יצחק נסוג טקטית, אבל הוא לא מבטר, כל מה שהם סיתמו
הוא חופר מחדש, והחפרו בית רק בנחל, מוצאים באר. אז קודם, שלושת הבארות הראשונות, הוא מגלה אותן בהפגנתיות, אחרי זה, עוד, וזה מלחמת עולם, זה נקרא עסק, כי התעסקו עמו, היה בזה מחלוקת גדולה. פרק הבא פסוק א', חפרו באר אחרת, היריבו, מלחמה, לא חמים, תקרא שמה, שטנה. יתק משם מהפור באר אחרת ולא רבו עליה. ויקרא שמה רחובות, ביום הקראתה הרחיבה שמלנו ופרינו בארץ. והיה משם לבאר השביעי, באר שעבה, לבאר השביעי. מה הבאר השביעי? בעיר עליו השם בלילה הוא, ביום אנוכי יבקר אברהם אביך, אל תירא. כי איתך אנוכי וברכתיך בביתי את זה הלכה רבו אברהם עבדי. והבן שמשבח ויקרא בשם השם עד שמונה לו וחסום עבדי יצחק באר. עוד באר, אבימלך מגיע אליו. עם אחוזת מהרה ופיחות שר צבאו, ויאמר למצחק, יצחק תקיף, לא עושה חשבון, אומר אנחנו אויבים, אין לי מה לדבר איתך, אני לא יושב איתך לשיחות, מדוע באתם אליי, אתם שני דמות שאחרונים איתכם. יאמרו, באור ראינו כי השם עמך, ונאמר תינה עליו ונותן מעינינו מעיניך, אם תעשה ממנו רעה כאשר לא נגדוך וכאשר עשינו לך רק טוב, אנשי אחריו בשלום, אתה ברוך השם. ואז להם ישתה ואיכלו וישתו, וישכימו בבוקר, וישאבו איש לאחים, וישלכם יצחק. יצחק משחרר אותם, והלכו איתו בשלום. ויהי ביום ההוא בעבדי יצחק, והם מספרים על הבאר השביעי, ובזה אנחנו מסיימים, ויקרא אותה שבעה, על כן שם העיר באר שבע, עד היום הזה. שואלים הראשונים, וזה צילמנו, כל הדעות פה בראשונים, על כן שם העיר באר שבע, אמרנו ששם העיר באר שבע, זה באר שבעים, לומדים פשט בעיר הקודש באר שבע. למדנו בירה שבאר שבע זה השם, השבועה, ואם כבר השם שבע כבשות, לא כתוב את זה, אנחנו יכולים להגיד, גם השם שבע כבשות, מתאים. אבל עכשיו הוא קרא לזה עוד פעם באר שבע, על שם השבועה המחודשת, אומר הספרנו. קרא אותו באר שבע, מפני שמקום שביעי, השם הבאר השביעי. גימא של אברהם, שסיפקו פלישתים, כל הבארות סיפקו פלישתים, וגימא של יצחק, עסק, שטנה ורחובות, והשביעי זה באר שבע. כן, שם העיר באר שבע, סגול, מורה על השבועה, ועל המספר שבע. אבל מי אברהם, השם העיר באר שבע, כי זה השם השבועה בלבד, ומשמע שעכשיו זה גם וגם. ועכשיו זה נהיה באר שבע עד היום הזה. שואלים כולם, מה כל כך חשוב? מה המקור? שנית, למה השינוי בשם, השבועה של אברהם, זה ראוי מספיק, זה כבר נקרא באר שבע, אתה מחדש את זה, השם השבועה של יצחק, וזה מה שנשאר עד היום הזה. והרמב"ן אומר, גם מה שהספרון אומר, הוא לכאורה לא פשוטו של מקרא, מה כתוב? על כן קרא למקום באר שבע, מה כתוב בתורה? ויקרא עוד השיבה. על כן, שמעיר באר שבע, פשוטו של מקרא, זה כמו הספרונו, שאולי זה באר השביעי, אבל זה לא מוכרח, יכול להיות שזה גם על שם השבועה. הרמב"ן אומר שזה על שם השבועה, אבל השבועה קיבלה יתר תוקף. נראה את זה במשך חוכמה, הוא אומר את זה קצת אחרת, זה המשך חוכמה שכתבנו פה. כוונה פשט ביירה, כשנשבע אבי מלך ואברהם קרתו שניהם ברית, קרא למקום באר שבע, ואחר כך גרשו את יצחק, הופר הברית, בטלה השבועה, שכיוון שאבי מלך הפר בריתו, אנחנו לא צריכים, הם הפרו את ההסכם, אין אוסלו. אבל קיבלו ליצחק ועשיו, עוד פעם, ועשו עמם שלום, וזה השלום שקיימה, שוב נתקיים השבועה, ונקרא שנית שם המקום, באר שבע עד היום הזה. וזה שאמר הכן שם העיר באר שבע עד היום הזה, כי זה הברית של קיימה. אנחנו יודעים שהרשב"ם מאוד מפורסם למחוזותינו, כי זה רשב"ם ציוני ציוני. הרשב"ם פרשת וירא, הוא אומר דבר מדהים. אם אתם לא מכירים את זה, אז כדאי לכם כל מה שנגיד היום רק בשביל להכיר את הרשב"ם ופרשת וירא. הרשב"ם שם על הפסוק
שמתחילה את העקידה, עקידת יצחק. ויהי אחר הדברים האלה. ויהי אחר הדברים האלה, אחרי איזה דברים? העקידה זה אחר הדברים האלה. אז הרש"י אומר, אחרי השטן מצא מקום לקטרג, שאברהם לא מספיק מוסר את הנפש וכדומה, זה אחר הדברים האלה, אחרי הסעודה, אחר דברו של השטן, שהוא היה מקטרג ואומר, זה ודאי לא פשוטו של מקרא. אז מה פשוטו של מקרא? הרשב"ם היה פשטן, והוא מסביר פשוטו של מקרא, מה זה ויהי אחר הדברים האלה? אומר הרשב"ם כך, ויהי אחר הדברים האלה, אחר הדברים שקראת אברהם ברית לאבי מלך, לא נינו לנכתו של אברהם, נתן לו שבע כבשות הצום, וחרה אפו של הקדוש ברוך הוא הזאת, של ארץ פלישתים, זה בכלל גבול ארץ המובטחת. הקדוש ברוך הוא ציווה עליהם, תהרוג את כולם, לא תחיה כל נשמה. גם בישוע מטילים על ידי 15 פלישתים גורל. ולכן הקדוש ברוך הוא מקנטר, מצער את אברהם, ואלוהים נישא את אברהם, כי הוא רואה שהוא לא מספיק מקיים את דבר השם, יותר מדי חסד, מה זה הברית? מה זה הרפסנות הזאת? לכאורה הפלא, כי גם יצחק עושה אותו דבר ממש. ומתוך עיון ופשוטן של מקראות ניתן ללמוד שזהו שלא, שאצל יצחק זה היה משהו לגמרי שונה. אצל אברהם הדיוקים הם מאוד ברורים, אצל אברהם הם גזלו ואין לאל ידו של אברהם, הוא כאילו זר, גר ותושב. וכשאבימלך רואה שהוא יכול לנצל אותו עוד, אז הוא בא אליו במגע והוא עושה ברית, הוא אומר זה לא בסדר, בצורה יפה, אין פה מלחמה, אין פה עמידה איתנה, יש פה, אומר הרשב"ם, רפיסות מסוימת לא מספקת, ולכן האלוקים בא מידת הדין ומנסה את אברהם. לעומת הפרשה של בארות יצחק, ששם פשוטו של מקרא, זה שיצחק התעצב, יצחק עבודה רבה, יצחק בשיא הטכנולוגיה, יצחק לא מוותר, יש מלחמות על כל דרך, וכל דרך שהם סתמו, הוא לא מוכן לוותר, ועל ארבע זוחל אבימלך, עד שבישלכם יצחק, שמי שולח את מי? יצחק שולח אותו, ועל כן נקרא באר שבע, עד היום הזה, מה זה עד היום הזה? זוהי המידה, לא על שם השבועה שנשבעו שם, אלא על שם העמידה העוצמתית והפיתוח הטכנולוגי האדיר שהיה בימי יצחק והעמידה שלו, ומתוך ההתעצמות הם באו אליו ואומר מה אתם שניתם אותי, מה אתם עכשיו, עכשיו מצאתם חבר ועכשיו אתם חייבים אותי, מתוך עוצמה, מתוך כבוד, מתוך כוח אלוקי, כוח שמהול בגבורה גדולה. אנחנו מכירים שעיקר המושג של האבות היה שהם קראו בשם השם, וכשלא קראו בשם השם, על זה דיברנו בשבת, לא נאריך בזה עוד פעם, שעקב אשר שמע אברהם בקולי וישמור משמרתי, הוא הבן של יצחק, אני בקושי מדבר איתך, למה אני מבטיח לך ארץ וזרע? כי אברהם שמע בקולי. אומר הסבורנו, אברהם הפיץ, אברהם היה מוכן למסור את הנפש לקרוא בשם השם, ועד עד אותו רגע יצחק לא, יצחק עסוק בפחד יצחק, בהסתגרות, במידה אחרת, במידה של חסד, מידה של גבורה, מידה של יראה גדולה, מידה שהוא פחות יכול להביא חסד בכל העולם, מידה של התעצמות פנימית שהוא מעצים את עצמו, והוא ומלחמות גדולות, לא חסד,
לא החסד של אברהם, אלא פחד של יצחק, אומר, הסבורנו, וזה סבורנו מאוד בסיסי, שהקדוש ברוך הוא אומר, אני לא מוכן שאתה אב, כל עוד שאתה לא קורא בשם השם. ואחרי הבהירות, בסוף הפסוקים בתולדות מה שעכשיו קראנו, אז הוא קורא בשם השם, ואז הוא מקבל את הדיבור האלוקי, שגם בזכותו הוא מקבל את ברכת הזרע וברכת הארץ. כל המציאות של הבורות, פשוטו של מקרא, נחלקו. מה זה הבורות? הרב קוק מדבר על זה שבמאמר להוסיף אומץ, אז הוא מדבר שזה המאמץ לרשת את הארץ, זה היגיעה של הירא שהוא לא מוותר. הוא אומר כשציבו שלו, כשבני אדם חופרים באר כדי להשיג מים חיים, מתייגים, פעמי רב עולה להם לבוא עד העומק, לנביע את המים, גם אם היוש מתגנב בלב, אומר להם, כבר יגעתם, אין כוח לגמור, אין כוח להשקיע עד הסוף, זה המון עמל, ואנשים מייאשים, והלכו, והיו כאלה שהלכו איש לא יעלו, וקשו להם עניינים קרובים יותר לשכר. כך מבין כל פרשת הבורות, שיצחק לא מבטר, וגם בהתחלה מצאו מים, אבל זה היה מים, שריב וסתנה, עד שמגלים כוח עצום, וזה מביא ברכה גדולה, זה באמת מביא מזרח תיכון חדש. המושג של מזרח תיכון חדש, זה לא זר לנו, זה חזון שמתוך עוצמה, מתוך קבורה, שהמיליארדים שהם קיבלו על מנת לפתח משהו, והרסו את הכל, באמת זה צריך להרס, עד ש... אפשר להגיע למשהו אחר, והמשהו אחר הזה הוא שמתוך גבורת ישראל, מתוך העצמת ישראל, מתוך הקריאה בשם השם שבאה עם והעמידה איתנה, וזה פשוטו של מקרה, זה מה שהיה, צדקת הדרך, הנחישות, האמונה, להיות מפוקס על המטרה, שהיא קשה, שהיא מייגעת, שיש הרבה שמנסים לעצור, שמה אתה מתחיל עם הפלישתים עכשיו? עצור, התחלת, אתה רואה שזה לא, יש עסק, לא נעים. זה המידה של אברהם. אתה רואה שאברהם ידע להשלים. הוא בדיפלומטיה, והוא נעצר. אומר יצחק, ראינו, סתמו פלישתים, זה לא דרך. הדרך היא שאדם עושה עבודה עם גבורה, עושה עד הסוף הכוונה, עד שהוא מיצה את הכוחות של גבורה, של קודש, גבורה שמבוססת על תואר נשק, וגבורה שמבוססת על קדושת החיים, גבורה שמבוססת על קידוש השם, על קריאה בשם השם, גבורה שמבוססת על לקחת את כל הטכנולוגיה, ולקדש את זה למטרות של ביעור הרע, של מטרות נעלות, של לתקן עולם, שזה חזון, אם אנחנו מאמינים שהישות החילונית שמדינת ישראל שותפה בחזון הנביאים וכל כך ובערכי קודש והמוסר שלהם זה לא מוסר זר, זה מוסר מבורך, מוסר יהודי, וכשהיא באה ביחד וההתעצמות שלהם היא התעצמות של שיכול להביא בעקבות ההתעצמות הזאת קריאה גדולה בשם השם וברכה גדולה וכניעה גדולה של כל הסביבה למשהו הרבה יותר גדול. וזה מה שהדרך הפשט הסיפור של ההבנה של בירות יצחק, ובכלל כל המושג התחלנו לדבר בשבת, זה צילמתי לכם המושג של יחס של ההלכה והתורה לאושר ולטכנולוגיה ולכסף האם אני אמור להיות יושב אוהלים שם ועבר ולהיות מנותק מעולם הזה, או שאני אמור להיות בראש אלה שמפתחים את העולם הטכנולוגי. יגיד מי שיגיד שכשהוא שומע על רפאל שהם פיתחו את הכיפת ברזל,
אני אגיד, זה תפקיד של עשיו, וזה לא רחוק, וזה תפקיד, זה אם היינו זוכים, עמדו זרים, והיו רואים את צוננו, והיו עושים את העבודה הזאת. עשיפה, אם היינו זוכים לקודש, לתורה גדולה, אז לא סייפה, אז לא היה לנו לא את הקסם ולא את הכיפת ברזל. יש, אין מספיק תורה, יש קסם, אז נאלצנו לפתח כיפת ברזל, אבל הכל בדיעבד והכל, זה לא אנחנו, שאנחנו יושב אוהלים. ודיברנו בשבת, מה זה יושב אוהלים? שכל הראשונים, שהיו ראשונים שאמרו, אוהל שם ועבר, אוהל, הרד"ק אומר, אוהלים הרבה, חיפשו בעולם הישיבות, עברו מישיבה לישיבה, אולי הרב הזה ילמד אותי יותר טוב, הם חיפשו, יושבו שם, ועברו ממקום למקום, זה יושב אוהלים. אחרים אומרים, זה אבן עזרא שאותו אנחנו רוצים לפתח עכשיו, שאוהלים, הכוונה שני אוהלים, אוהל של מרצון, ואוהל, אוהל של יישוב הארץ, יחד עם האוהל של בית מדרש. זה אבן עזרא שהוא דן, מה זה ויבז עשיו את הבכורה. לא נאריך בזה, כי אבל זו מחלוקת ראשונית מאוד מעניינת, שאומר אבן עזרא, אתה יודע למה עשיו בז לבכורה? הבכורה, יש ברכה ויש בכורה. הבכורה זה בפשטות הכסף, שמה שישאר בבית יצחק, זה גם היהוד, גם עבודת המקדש, וגם הקודש. והוא בז, למה הוא בז? הרי נחלת יצחק, זה לא רע, זה הרבה כסף, זה ירושה גדולה, קבל פי שניים מזה. אומר עשיו, הוא בז לזה? כי הוא הסתכל שיצחק איבד את כל כספו. זה ממש נגד כל הפסוקים בהמשך. שכתוב שיצחק הולך וגדל עד כי גדל מאוד, עבודה רבה, צום וכדומה, אבל כך הוא מבין שאין לאביו עושר. אומר אבן עזרא, רבים יטמעו, הרי אברהם השאיר הרבה כסף. ואבן עזרא אומר, מה לא ראית בימיך עשיר גדול ונעוריו, שבא לידי עוני בזקונה? אברהם היה עשיר, אבל אחרי זה עבר בירושה, אבל יצחק לא התמזל מזלו, בהתחלה עבודה רבה, אחרי זה היה, או שבאמצע, סליחה, באמצע הוא הפסיד את כל כספו, ואחרי זה השקיע עוד פעם, ועזרא יצחק בארץ עם מאה שערים, ובחרי השם. ואבן עזרא מביא שש ראיות לדבר הזה שיצחק היה אני. א', שויהב יצחק לעשיו, כי צייד בפיו, כי, אומר הפשטן אבן עזרא, כנראה יצחק היה נזקק, היה אני, שהיה צריך עזרה. שנית, מה זה שעשיו מוכר עבור נזיד עדשים? היה צריך להיות לו משרתים. שלישית, יצחק צריך ציד לזכות לברכה. ויעקב, לא היה לו בגדי חמודות, משפחה ענייה. עיקר הראיה, חזר לדברים אחרת, ועיקר הראיה, שיעקב יוצא מבאר שבע לחרן, ביקש מהקדוש ברוך הוא שייתן לו לחם לאכול ובגד ללבוש, שלא היה לו כלום. אז זה מראה שאין לו רב מה לתת, אחרת היו שולחים איזשהו משלחת ומשרתים, אם הם היו גבירים, לא כך מנהג הגבירים. אז חז"ל אומרים שהוא יצא באמת עם המון תכשיטים, כאליפז בנו של עשיו, שדד אותו ולקח את זה לעשיו. ביותו, אבל פשוטו של מקרא, הוא בורח, עירום וחסר כל. בעיה שישית, שהוא היה צריך לעבוד, להשקיע הרבה שנים לפרנסתו. סימן של ההורים לא היה כסף. יש ספר מעשה אפוד, אומרים, לפי שלא היה לחכם הנכבד אבן עזרא שתי פרוטות מימיו, ולרוב אהבתו וחשקו בתורה לא נמנע מהשגת ספרה. הוא אמר, עברי לב יחשבו, כי העושר מעלה גדולה לצדיקים, והנה אליהו יוכיח. אומר הרמב"ן שזה לא נכון, האבות היה להם רכוש גדול, אנשים שהם היו גבירים, הם הקימו את מלכות ישראל, הם היו מעשי אבות, סימן לבנים, סימן לעתיד לבוא, ומלכות ישראל ותפארתה,
שלוקחים את כל אוצרות הטבע וכל העולם הטכנולוגיה, ואת זה יודעים לקדש, זה המציאות של האבות, וזה גם פשוטו של מקרא שוודאי שאחרי זה כך היה המציאות של יצחק. אז ויבר זה יסב את הבכורה, לפי זה הוא בז או לעבודת הקודש שבדבר, או שהוא בז בעכשוויות שלו, זה עוד הרבה זמן, כך אומר רמב"ן, מי יודע מה יהיה, אני חי, אומר עשיו, בסיכון גבוה, אין שום ביטוח שמתח אותי, כי אני כל היום בסכנה, הנה אנוכי הולך למות. רש"י אומר, הנה אנוכי הולך למות, הכוונה שלעסוק בקודש זה מסוכן, לעסוק, להיות ביניש, זה יש אז פתאום מצפון, ביטול תורה, ואז גם אפשר חותר מחתי, ולהיות קשור, הרבה יותר קל לא להיות קשור לכל הקודש, ואז זה פחות מסוכן, הנה אנוכי הולך למות, בעצם זה שאני אהיה בן ישיבה, שאני אהיה משרת בקודש, ופשוטו של מקרא ויבא, זה יסב את הבכורה, הראש שלו היה כיום, הראש שלו היה עכשיו, אין זמן, אין כוח לחשוב מה יהיה, ולא צוחקים על הדתיים, תמיד חושבים בעתיד או בעבר, לא יודעים לחיות את העכשיו, והוא חי את העכשיו, ולא היה לו עתיד. על מנת להיכנס באמת לסוגיה של תואר הנשק, אנחנו צריכים ללמד את הסוגיה, ללמוד את הסוגיה שויהב יצחק את עשיו, כי צייד בפיו. למה יצחק אוהב את עשיו? צייד, זה מה שמעניין אותך? מה עם רוחניות? מה עם יושב אוהלים? אני הבן, הבנש, ואתה דווקא אוהב אותו? אני אמרי שמיים, אני לומד כל היום וכל הלילה, ואתה אוהב את עשיו? מה זה ויהב יצחק את עשיו? ולמה מגיע לו הברכה? אומר הסבורנו, וזה סבורנו מאוד בסיסי, אומר תסתכל פשוטו של מקרא, יש ברכה, יש בכורה. בכורה זה הצד הסקולי של שמי יירש את כל המציאות של יצחק, וזה ייתכן שיצחק ידע שזה כבר נמכר לעשיו, הוא לא שייך לזה, הוא לא שייך לה חורה, לעבודת הקודש, לארץ ישראל, זה לא הוא. יש עוד דבר, ברכתי, ברכתי זה הייעוד שמי ינהיג את האומה. אומר הסבורנו, יצחק חשב שהכי טבעי שיעקב ימשיך לשבת באוהל ויבנה את ארץ ישראל ויהיה אמריקה, זה יהיה עשיו, והם יובילו, הם יהיו הגביר, והם יובילו את כל הצדדים המעשיים של העולם הזה, על מנת שיעקב יפתח את חלקת האלוקים הקטנה של ארץ ישראל, ושם הוא יפתח את הקודש, והוא לא צריך כל הזמן להסתובב בכל העולם ולבסס את הצדדים החומריים של העולם, והוא יושב, באמת הברכה הייתה ברכה שכולו גשמית, וכשיעקב, וכשהוא מתחנן, וכך אומר הספורנו, וזה פשוטו של מקרא, כשהוא מתחנן, עשיו, כשהוא מגלה את התרמית, והוא רוצה, ברכה, לא צאת לי ברכה, שום דבר, אין לך מה לברך? מה יצחק היה צריך לשלוף? אם יצחק באמת אכפת לו מעשיו, והוא רואה שמרמים אותו, הוא היה צריך לברך את הברכה הכי יפה, שהיא ברכת האבות, שהוא בירך את יעקב לפני שהוא ברח, שזה ברכת אברהם, ולזרעך אתן את הארץ הזאת, וברכת אברהם אביך, וברכת הזרע, והארץ, והקודש, כל זה יכול לתת לעשיו, ואז באמת יעקב, הוא היה נראה מה יהיה עם יעקב וחלומותיו, שהוא ניסה לגנוב, אנחנו נראה לו, אבל זה ודאי, יצחק אומר, אין לי שום ברכה כזאת, זה ברכה שברור שהיא שמורה ליעקב, זה ברכת יעקב, זה פשוט, אבל חשבתי בתור, אומר הסורנו, שהברכה הגשמית היא תהיה הברכה ליעקב, ונפריד בין הקודש בין החול, והחול ישרת את הקודש, וזה המידות של עשיו.
צייר בפיו את כל ההרמומיות, כל הכוחניות, וכל העולם החומרי, והידיעה איך לפתח את העולם החומרי, זה קלאסי לעשיו, והוא זה שצריך לעשות את זה, זה משהו פשוטו של מקרא, וזה בעצם הדרשה של הרב קוק בדרוש כפסט המפורסם, שרבקה ידעה שעכשיו צריך להגיע לתכלית. עכשיו, מה התכלית? לפני שנגיע לדרשה של הרב קוק, אז אסכם את זה. התכלית הייתה שזה לא יכול להיות עכשיו. רבקה דאגה שאם הכל ידעת בידי סב, זה יהיה חומרי מדי, והם יתנקלו לנו, וזה יהיה משהו, וזה לא הייעוד של יעקב, הוא לא יוכל למלא את הייעוד, חייבים להיות שגם רפאל זה בתוך מדינת ישראל, ודווקא אנחנו נפתח את זה, כך חשבה רבקה, וההשכחה האלוקית, הקדוש ברוך הוא מכריע כמו רבקה. וראיתי בספרים, שהם כותבים כך, שיצחק צדק, אבל יצחק זה היה חלומי, זה היה לעתיד לבוא, לעתיד לבוא יהיה מצב ש ועמדו זרים וברעו צונכם, בני נכר יקריכם קורניכם, שהעיקרים והקורמים והאנשים שיאיישו את כל מערכות החומר, הם יהיו זרים, זה יהיה הייעוד של עשיו, ובעולם הזה לא זוכים לזה, לא זוכים שהכוח של עשיו ישרת אותנו, וזה מה שרבקה רצתה לחדש, שגם יעקב יקבל את הברכות בעולם הזה, אבל בעולם הבא, האידיאל זה יהיה כך. מכתבי הרב קוק ובספרי החסידות נראה ממש הפוך, הפוך שיצחק לא דיבר על עתיד לבוא, ורבקה על בזמן הזה לימי הגלות או לימי טרום עולם הבא, הפוך, ההפך הגמור, וזה עומק הפשט, שיצחק דיבר על מציאות עכשווית, שהוא חשב שהמציאות העכשווית הזאת יכולה להחזיק מעמד, העולם הפירוד, וזה בעצם אם נסתכל בעולם הזה, עיקר הכוח בצערנו, זה אמריקה, זה הישראליות, ועם ישראל הוא באמת כוח קטן, ורוחני ומקור של הרבה חוכמה אלוקית ותורה גדולה, אבל לא בערך כמו החזון של יצחק, והברכה של רבקה היא הברכה האידיאלית, היא החזון, זה הייעוד, וזה אנחנו ככל שמתקדמים לראש המשיח בעזרת השם, אנחנו מתקרבים למציאות האידיאלית שהחומר ידו חזד בעקב עשיו, עכשיו הרב קוק מסביר את זה, שכל העשיוויות זה מידה שיעקב יודע לאחוז בזה, לשלוט בזה עם הרבה שכל, עם הרבה איפוק, עם הרבה תורה, עם הרבה גבורה אלוקית, עם הרבה יראת שמיים, עם הרבה תמימות, ואת כל העקביות וכל העשיוויות וכל העוצמות במעצמות של אמריקה ושל עשיו, הייעוד של עתיד לבוא, החזון שהברכה איך שהיא נהייתה בפועל, שיעקב, שיצחק מברך את יעקב, אתה תהיה גביר לאחיך, הכוח של עשיו זה יהיה הכיף והיד שלך יחזיק את יעקב, אתה תחזיק את הכיף של עשיו ואתה תשלוט בזה, וזה הכל כל יעקב שיודע להשתלט על הידיים, על הכלי ביצוע והמציאות הזאת, זה בדיוק המציאות של תואר הנשק. אני אסביר את זה בשני מילים. אנחנו יודעים שלמד את בני ישראל, את בני יהודה קשת. צריכים ללמד את עם ישראל איך נלחמים. הקשת זה המזל של החודש, קשתי ובאותי, הקשת זה תפילה, תפילה שהיא מתבטאת, נתפלל ברובנו, איך
אמרו מי שאמר, והרב חנן הזה, זה מקור חילוני, נתפלל ברובה שלנו, אבל הרב חנן פורד הפך את זה, שזה עומק האמונה שלנו, שאנחנו מתפללים, אנחנו יודעים שהרובה הזה לא יורה כלום, זה התפילה, זה הקודש, זה ידו אוחזת בעקב עשר, והמציאות שסענה, תהליכה בקשתך, סענה, אומרים בספר החסידות, תרומם את הקשת, היא קשת, הכלי נשק שלך זה נשק שמחזיקים עם ישראל, כשעם ישראל מחזיק נשק זה אחרת, וחייבים כסדר ניקים, תמיד הזכרנו את זה בשבת, בפני החיילים, שספרה וסייפה ירדו כרוכים מהשמיים, אז אמרו, היא ספרה, לא סייפה, והיא סייפה, לא ספרה, אז הנה ראיה נגד הסדר ניקים, היא ספרה אם תלמד, אומר שיזור לא יהיה סייפה, ואם יהיה סייפה, סימן שלא מספיק למדתם, אמר שספרה וסייפה ירדו כרוכים מהשמיים, זה האידיאל, שהספרה הוא זה שמחזיק את הסייפה, הוא יודע לנהל את החרב עם כל העוצמה, עם כל הכוח, ואם ספרה אז אין סייפה נגדך, והסייפה הזה תהיה כלי בידך, זה נראה לי שזה לא דחוק, לא דוחק שהסדר נקל, נראה שזה באמת עומק הפשט, שספרה וסייפה ירדו כרוכים מהשמיים, ושזה ממש ידו אוחזת בכבש, סענה חיליך, לדעת לשאת, למד בני יהודה קשת, כשעם ישראל מחזיק בקשת, זה אחרת, לא יעלה לדעת, שכשעם ישראל מחזיק בקשת, אז זה אותו דבר כמו אומות העולם ובלי ודברים שמחייבים קודים מסוימים שמחייבים את אומות העולם לא מחייבים אותנו ופתאום אין שום כללים וחופשי אפשר להרוג ולא נראה הלכתית אמונית השקפתית מה כן השקפה של תורה זה השקפה אני חושב או שאני אשתי דעת תורה, אבל ממה שלמדנו, ספרה פשוטה, שמה שהם חושבים, הם הכוונה, התקשורת, שזה לא אומני, לנתק את החשמל, אבל זה כן אומני, לנתק את החשמל זה מאוד אומני, להודיע שמי ששם, דמו בראשו, ולתת זמן, שיוציאו חפים מפשע, מי שלא רוצה, וזה דברים פשוטים של תואר הנשק, תואר הנשק זה אומר הרבה מצה מבוסס על זה גאוותנו שהם ימצאו את תורת ישראל עם הרבה תארת נשק והרבה, וחלק מהמציאות של חיים הוא פשוט שהקשת של יהודה הידיים של יעקב באים מהכל יעקב שהם, כשהם מחזיקים בידיים של עשיו, אז הם יודעים למגר עם כל הנחישות, עם כל הכוח, מתוך עוצמה גדולה, כשצהל אומר, לא כל דבר שצהל אומר, אנחנו אומרים קדוש, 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 אבל כשהם אומרים, עושים את זה מדויק וחכם ובלי אבידות וחירוגי, זה גדלות, זה דבר שרואים מתפאר בזה, ואנשים שאוהבים רק בגלל שהם, אני חושב שאני לא פחות ימני מכם, אני חושב, אבל לא פחות ברדיו, אנחנו, הסיבה שאנחנו אוהבים לרוץ את הרדיו, באמת, אולי קצת יצר הרע, אבל ביחד עם יצר הרע זה בפירוש כי הפרסום ברדיו עובד לנו, באמת, אנחנו בונים עכשיו בית מדרש בשלוחה ואנחנו בעצם של לבנות משהו חשוב לעם ישראל, ציונות דתית, תורנית, ואנחנו צריכים עוד פנימיה, עוד פנימיה בקריית גת, והפרסום שבני תורה בעיר, אבל אחד מהקרינים שאל, מה אתה חושב על להיכנס לעזה עכשיו? כלומר, מה הדעה שלך? מה אומרים בישיבה? האם אתה רוצה שהכוח הרגלי ייכנס, או שאתה מעדיף ש... אמרתי שכמובן אין לי מושג, אני באמת סומך על, אבל אני
מה שכן אנחנו יכולים להגיד, שההחלטה תהיה החלטה אמיצה, שלא נובע ממה שאובמה רוצה, ולא נובע ממה שאומות העולם יגידו, אלא מה אמת, מה נכון, מה טוב, לא אמרתי בסגנון הזה, אבל לעניין האלוקי, לקריאה בשם השם, לכל כל יעקב, מה טוב לנו, עם הצדק, עם המוסר, שאנחנו מחויבים, זה חלק מהכוח שלנו, וזה חלק מהעוצמה, ומתוך עצמאות גדולה, מתוך מה שלמדנו בתחילת הדברים, הברית יצחק, בירות יצחק, בירות יצחק קיבלו עכשיו משמעות עצומה, שזו העצמה טכנולוגית, שאבימלך בא לארבע, ואמר ש... והוא בא ואמר, מה אתם מדברים איתי? מדוע באתם אליי? אתם סניתם אותי. אין לי מה לדבר איתכם. ואני צורך לדבר איתכם, אנחנו כל כך עוצמתיים, כל כך בטוחים בצדקת דרכנו, שלא שייך מתוך רפיסות לכרות ברית עם רשע, עם עשיו, והפוך, ליצור קול של יעקב, קול השם בכוח, שיודע לאחוז טוב בעקב עשיו, ליצור למד בני יהודה קשת, ליצור שמה אחרי מיכה, לרומם, כמו שכתוב בספר החסידות, לרומם את הקשת, להיות קשתו, להיות קשתי, שזה צלותי, שזה תפילה, שזה קשת שיש לו כוח אלוקי, שאנחנו לא באים בשם הכוחות שלנו, אלא בשם נצח ישראל, שם צור ישראל וגואלו, קדוש ישראל וכל דמי ישראל תלויים בצווארו, ומתוך כך יקבל החלטות גדולות של כל השם בכוח, בעזרת השם.